ביקש ממני הרצאה על היישוב הישן עם רקע של גנאולוגיה, ואני התלבטתי. יישוב ישן, מי שרוצה יפתח באינטרנט גוגל, וגוגל יודע יופי על היישוב הישן. אני החלטתי בלי להתייעץ עם משה לעשות לו דווקא, ואני אדבר על נושא מרכזי ביישוב הישן, שתצאו, אני מקווה, עם משהו ביד, תחזרו הביתה ותראו למדנו משהו. אם אולי גם רקע לגנאולוגיה, כי אני מבין שהמון אנשים יש להם שאלות, וכבר רושמים אולי שאלות גם בטלפון. ובכן, הנושא שלנו זה כיצד קרה שהאשכנזים הגיעו להגמוניה בתולדות היישוב. גם בתולדות היישוב הישן וגם בתולדות היישוב החדש בעצם. כי האשכנזים זכו בהגמוניה, והדבר לא פשוט. משום שכאשר אנחנו מתחילים את המאה ה-19, נניח בעליית תלמידי הגר"א, או אולי קודם בעליית החסידים, 1777, האנשים האלה, העולים האלה, היו מיעוט מבוטל בארץ. הקהילה הדומיננטית בארץ ישראל הייתה הקהילה הספרדית. ואיך זה קרה שפחות מ100 שנים, להערכתי 50 פלוס, אם אני אקח, נאמר שנות ה-60 של המאה ה-19, האשכנזים זוכים בהגמוניה ביישוב. ומאז עד היום, בכל התחומים, הם ביטלו את ההגמוניה של הספרדים. הקושי הוא גדול, משום שלספרדים הייתה עדיפות עצומה מהרבה בחינות. בואו נתחיל. קודם כל, הספרדים היו מקומיים, הם לא היו מהגרים במובן של האשכנזים. ואנחנו מדברים על כל הבעיות של הגנאולוגיה, הן בעיות שנוצרו כתוצאה מכך שמדובר בתהליכי הגירה. האשכנזים כל הזמן היו בתהליכי הגירה. הספרדים היו כאן באזור כבר מהמאה ה-16. והגירו ספרד. באזור הזה, לא דווקא בארץ ישראל, אלא באימפריה העות'מאנית. זאת אומרת, כשמגיעים לכאן ספרדים לירושלים או לטבריה או לצפת, חברון, הם נתינים עות'מאניים. הם שולטים בשפה המקומית, ערבית או טורקית. הם בני התרבות המקומית. הם נוהגים את מנהגי המקום. הם מוכרים על ידי השלטונות. יש הכרה בספרדים כמילת, כעדה השלטת היחידה. למעשה לא מכירים בכלל באשכנזים, דרך אגב. עד 1869 לא הכירו אפילו בשחיטה אשכנזית, הם נחשבו האשכנזים כגויים לצורך מכירת בשר שנפסל למוסלמים. עד 1869 כמעט לא הכירו בהם. אם כן, הם מוכרים, הרבנים שלהם מוכרים. ב-1842 הראשון לציון, הרב אברהם חיים לוין, מתמנה כחכם בשי. זו דרגה, נא לסגור את המכשיר המצלצל, תודה רבה. אם כן, יש כאן בעיה, איך אנחנו מסבירים את העובדה הזאת. עכשיו, יש לי תשובה כמובן, והבאתי אותה מירושלים. התשובה מונחת במבנה האידיאולוגי-חברתי של העדה הספרדית, שגרם להתנוונות שלהם מבחינת היכולת להנהיג את היישוב. ואני אתחיל באידיאולוגיה. האידיאולוגיה היא תמיד החשובה ביותר. יש לנו שני מהלכי הגירה גדולים של אשכנזים לארץ ישראל. הראשון הוא משיחי. בתחילת המאה ה-19, ואני עוזב את המאה ה-18, אני מתחיל במאה ה-19, עולים לכאן אנשים שהם בנויים מבחינה אידיאולוגית למאבק, אוונגרד לוחם, שמטרתו לקדם את תהליך הגאולה על פי השקפתם כתלמידי הגאון מווילנה, בדרך מסוימת שפירושה משיחיזם, אקטיביזם משיחי. בואו נקרא את זה כך. אנחנו עולים כדי ליצור מציאות חדשה בארץ ישראל. אנחנו עולים למרות שיש איסור על עלייה, יש איסור
תיאולוגי של מסכת כתובות של 3 שבועות שהשביע הקדוש ברוך הוא. יש כאן מישהו שלא יודע מה זה 3 השבועות, או נאמר מי יודע מה זה 3 השבועות? יופי, אז אתם צריכים להתחיל לקרוא את מה שכתבתי. תן להם את הביבליוגרפיה. במסכת כתובות יש מאמר חז"לי שהוא לא נפסק להלכה, אבל הוא אומר ככה: 3 שבועות השביע הקדוש ברוך הוא את עם ישראל שלא יעלו בחומה ולא ימרדו באומות ולא ידחקו את הקץ. זו הפילוסופיה הפוליטית של היהדות המסורתית שאומרת אנחנו שומרים על פסיביות בתהליך הגאולה, לא יוזמים מצידנו שום דבר. מתי נכתב המאמר הזה? אחרי כישלון מרד בר כוכבא. אחרי כישלון מרד בר כוכבא חכמינו היו כל כך חכמים שאמרו לעצמם אם אנחנו נמשיך למרוד ברומאים הם יחסלו אותנו כמו שהם עשו לקרתגו. אז בואו אנחנו נוריד את הראש מתחת לפני המים ונחכה עד שהגל יעבור. לא לעלות, לא למרוד, לא לדחוק את הקץ. כבר היה כישלון אחד במרד הגדול. זה לעלות לחומה? מה? מה המשמעות של לעלות? לעלות בהמונים לארץ ישראל, לעלות בחומה. זה מין ציור כזה החומה ואנחנו עולים ומטפסים על החומה. החומה זה ירושלים או ארץ ישראל או איך שתרצה. כלומר, יש כאן איסור על פעילות אקטיבית. הספרדים קיבלו את הדבר הזה. והם התייחסו לארץ ישראל לא כמקום שעליו נאבקים כדי לקרב את הגאולה, אלא כמקום קדוש, שאפשר ללמוד בו תורה, שיש בו רוח הקודש, שאנשים מתים להיקבר כאן, כי זה מקום שבו יהיה גלגול לקראת תחיית המתים. אם כן, הספרדים הייתה גישה לארץ ישראל, הם גרו פה, הם ירדו מקושטא, הם ירדו מסלוניקי, הם ירדו מאזמיר, לגור בירושלים, הם סבלו פה. אבל זה לא היה אוונגרד שביקש לשנות מציאות. הם קיבלו את המאמר התלמודי הזה ככתבו וכלשונו. תלמידי הגר"א היו שונים. דרך אגב, יש לרקע לזה למה ספרדים היו פסיביים. זה המשבר של שבתאי צבי. לספרדים היה מספיק עם הסיפור של שבתאי צבי, שהוא היה ספרדי כמו שצריך, ספרדי אסלי כמו שהם אומרים, והוא יחזר את עם ישראל, ולא רק שהוא יחזר את עם ישראל, להתאסלם. יש מדיניות אנטי-משיחית אצל הספרדים, מאז, ואם תרצו, עד היום. לא תמצאו כמעט רבנים ספרדים בגוש אמונים ודברים כאלה. זאת אומרת, העניין הזה הוא ילך איתנו כל הזמן. ההבדל עכשיו בין אשכנזים לספרדים. עכשיו, העולים האשכנזים עלו לארץ משום שהגאון מווילנה ביטל את השבועות. והוא אמר, קץ אחרון לא תלוי בתשובה בכלל, כמו שכל היהדות האמינה, שרק תשובה תחזיר אותנו. והוא אמר, בניין ירושלים מקרב את הגאולה. אני לא אכנס כי זה התיאולוגיה של הגר"א, אבל זה חשוב לדעת מדוע האנשים האלה באו לכאן. איך הם החזיקו מעמד? רעב, מגפות, רעידות אדמה, רדיפות של השלטונות, הם מחזיקים מעמד כי הם מאמינים שהם האוונגרד של גאולה, הם עלו לארץ ישראל כדי לקרב את הגאולה. זו התפיסה שהגאון מווילנה הוליך אותה לארץ ישראל. אנשים מהסוג הזה, שמרגישים שליחות, הם יכולים לפרוץ קירות אפילו. עכשיו, הספרדים ממש נמסים לפניהם, הם באים לכאן לירושלים 10 אשכנזים, אבל הם מתבטלים, הם מרגישים אפילו, יש הרגשה אצל הרבנים הספרדים, שהחבר'ה האלה, אומנם הם פריירים, כמו שאומרים, אתם יודעים תמיד, יש פרייר תורן, זה הפרייר התורן, אנחנו הספרדים האמנו בשבתאי צבי, עכשיו אתם תאמינו בגאון מווילנה, שהוא ניצוץ של משיח בן יוסף, ונראה אתכם, תשברו את הראש, והם עוזרים להם. בעניין החורבה בירושלים, אתם יודעים אולי את הסיפור באופן כללי, הייתה איזו חורבה, היו צריכים לבנות אותה, בית כנסת וכו'. הספרדים עוזרים לאשכנזים, נותנים להם כבר בכורה בעניין הזה. האשכנזים, כדי לא להרים עם הספרדים, מקבלים את כל התקנות שלהם,
הם מתפללים איתם יחד בבית כנסת, כי אין להם מקום אחר, הם מקבלים את השחיטה, הם קוברים את המתים בבית הקברות הספרדי, ודרך אגב, הרישומים הראשונים של עולים אשכנזים שנקברים בירושלים, זה כבר לגנאולוגים, נמצאים בפנקסים הספרדים, כי הם ניהלו את העסק הזה. ועד היום בהר הזיתים, אתם יודעים שעכשיו משקמים חלק גדול מהר הזיתים, שהירדנים בזמנו בנו עליהם כביש לכל מיני דברים כאלה, לאט לאט משקמים. החברה הקדישא הספרדית עושה את זה, אבל הם מגלים עכשיו את הקברים העתיקים של האשכנזים הראשונים בירושלים במאה ה-19. אם כן, גם כאן יש כאן קשר לגנאולוגיה. בכל מקרה, יש עדיפות כבר לאשכנזים שהם נאבקים, הם אוונגרד. אחר כך יותר מאוחר, האשכנזים האלה, המוזרים האלה, משתפים פעולה עם האוונגליסטים. אתם יודעים, עכשיו מתעורר ויכוח בארץ עם האוונגליסטים, קרן הידידות, כן להשתמש, לא להשתמש. האוונגליסטים האלה, תדעו, מופיעים בתחילת המאה ה-19 בירושלים, עם רעיון שהיהודים האלה שנמצאים כאן, המסכנים, העלובים, המלוכלכים, המסריחים, הם נושאים את קרן הגאולה. ותזכרו, 100 שנים לפני בלפור, 100 שנים לפני בלפור מופיעים בירושלים אוונגליסטים, פרוטסטנטים, מילינרים, איך שלא תרצו, שכבר מקדמים את הרעיון של שיבת ציון על ידי היהודים, לא משום שהם רוצים שהיהודים רק יחזרו לציון, הם אומרים, אנחנו מאמינים שישו עתיד לחזור, second advent, אחרי שהיהודים יחזרו לציון, ואחרי שיבנו אפילו את בית המקדש. כלומר, יש בעולם כיתה נוצרית, כת נוצרית, שהיום בארצות הברית מונה 40 מיליון אוונגליסטים, שהם מאמינים בסופו של דבר שהיהודים יכירו בישו, לאחר שכמובן לא הכירו בו בזמנו, כשהוא הופיע בפעם הראשונה, בסיבוב ראשון, במועד א', יכירו בו, אבל לפני זה הם צריכים אותם יהודים לבנות את ציון מחדש ולבוא אליה. הם מאמינים בנבואות של ישעיהו. עכשיו האשכנזים האלה, כמה 40 משפחות בירושלים. כלום, לעומת המון ספרדים בירושלים, מקבלים בפעם הראשונה תמיכה בינלאומית, נקרא לה. מאיפה האנגלים האלה, דרך אגב, לומדים את העניין הזה, זה מעניין. בישעיהו יש פסוק, כי לי איים יקבו ואוניות תרשיש כבראשונה להביא בנייך מרחוק. כך אומר הנביא ישעיהו בפרק סמך, קומי אורי קיבה אורך, פרק נהדר, עצום, בלתי רגיל על נבואות אחרית הימים, כי לי איים יקבו. שואלים אותם אוונגליסטים בלונדון, מי זה האיים האלו? איפה ראה ישעיהו איים בארץ ישראל? איפה? בירושלים, בראשון לציון, בתלמון, איפה הוא ראה איים? אלא אם לא הוא מתכוון ישעיהו to us, the British Islands. אלינו, אנחנו הבריטים. ואנחנו אוניות תרשיש, אנחנו המעצמה הימית הגדולה בעולם. אם כן, אנחנו צריכים לעזור ליהודים. כך אמר ישעיהו. הם מאמינים בזה. הם לא נוצרים קתולים. הקתולים לא מאמינים שעם ישראל ממשיך, אבל אלה החליטו שעם ישראל ראוי לשליחות האלוהית. ומ-1822 יש נציגים של האוונגליסטים האלה. ויש להם עיתונות בינלאומית. יש להם עיתונות בלונדון שמפרסמת כל מה שקורה בארץ ישראל. ושוב לגנאולוגיה. אני לא יודע אם מישהו עשה, צריך את זה לעשות, יש יומנים של מיסיונרים שנמצאים פה בארץ ישראל בארכיון של החברה האנגליקנית בירושלים, ויש עיתונות אנגלית, ששם יש גם רשימות של אנשים, אני לא רבים, אבל אני פעם חיפשתי גם רשימה של אנשי היהודים בירושלים, הם העבירו ללונדון. מי נמצא בירושלים בתקופה מסוימת? לא משנה. בכל אופן, יש לנו כאן תמיכה. עכשיו, היהודים האלה
המסכנים כאילו, אבל הם אוונגרד, הם לוחמים, מסתכלים עליהם כנושאי בשורה. ולכן יש תמיכה של המיסיון, ככה הם קוראים לעצמם המיסיון, the mission of promoting Christianity among the Jews, הם פועלים בירושלים. עכשיו, הם בסופו של דבר תומכים, או בעצם יוזמים את הקמת הקונסוליה הבריטית בירושלים. אני כבר עובר לקונסוליה הבריטית, 1839. האשכנזים מקבלים כבר הגנה של הקונסוליה הבריטית, שהיא אוהדת היהודים. פין, אליזבת, רעייתו, אוהבי יהודים, אומנם יש איתם בעיות קצת, אבל הם מקבלים הגנה. עכשיו, הספרדים בכלל לא נחשבים, למרות שהם אדוני הארץ. אתה רואה שמבחינה פוליטית מה שמתפתח פה זה יישוב מסוים, אשכנזי, שמקבל גיבוי של האבנגליסטים האלה. דרך אגב, כסף לא לקחו מהם. הטענה היום לא לקחת כסף הייתה גם אז. כסף לא לקחו, אבל הם קיבלו הגנה. הגנה יוצאת מהכלל. על ידי אותם אנשים שהיה להם פירמנים בריטים, או פירמנים שזכו בעקבות אותם בריטים. אם כן, יש לנו כאן כבר התפתחות שתיתן לאשכנזים עדיפות ביחסים עם הספרדים. הם אומנם הספרדים הם הרבנים וכו' וכו', אבל הנה האשכנזים יוצרים כבר קשר בינלאומי עם חוגים בריטים וכאלה ואחרים. יותר מאוחר יקומו קונסוליות נוספות. הרי לא רצו להשאיר את בריטניה לבד שהיא תבלע את כל האימפריה העות'מאנית. יש רוסים, יש אוסטרים, יש גרמנים. תוך 10 שנים נפתחות 10 קונסוליות נוספות של מעצמות אירופה בארץ ישראל. כל מטרתם זה לתת הגנה ליהודים. איזה יהודים? לא הספרדים, כי הספרדים הם נתינים עות'מאנים. לכאורה לנתינים העות'מאנים הייתה עדיפות, אבל במציאות עכשיו מי שיש לו פספורט בריטי, פספורט רוסי, פספורט אוסטרי וגרמני, זוכה לתנאים הרבה יותר טובים בארץ. הרוסים נתנו תמיכה ביהודים? כן, תתפלא, זה מדהים. ברוסיה נרדפו היהודים על ידי הרוסים, על ידי המשטר הרוסי. בארץ ישראל הם הגנו, כי לא היה להם אוכלוסייה מקומית להגן עליה, אלא היהודים, נתינים רוסיים. בשנת 1821, היהודים כמעט גורשו מארץ ישראל כי הם היו נתיני אויב. רוסיה לחמה בטורקיה, עמדו לגרש אותם. אז המיסיונרים האנגלים מגינים על תלמידי הגר"א בירושלים, לא נותנים לגרש אותם. כלומר, הרוסי נותן הגנה. יותר מאוחר, כשהרוסים לא רוצים לתת הגנה, אז הבריטים אומרים, מי שלא רוצה להיות נתין רוסי, יעבור ויהיה נתין שלנו. אם כן, יש כאן תופעה מדהימה, שהאשכנזים זוכים עכשיו להגנה בלתי רגילה על ידי המעצמות, ועל ידי כך הם זוכים להשפעה בתולדות היישוב. בצד הזה של העניין שאנחנו הלוחמים, אנחנו יוזמים, אנחנו משנים, אנחנו מביאים את החדש. החדש זה לא האימפריה העות'מאנית, כי האימפריה העות'מאנית כבר עומדת להתמוטט. דרך אגב, במאה ה-19, אני מיד אדבר על זה, יש גם ירידה של כוחה של היהדות הטורקית, מה שנקרא, ולכן גם האשכנזים עולים. אם כן, נקודה אחת ראינו, אני קורא לזה בסוציולוגיה, קוראים לזה אוריינטציה קולקטיביסטית. האשכנזים יש להם אוריינטציה קולקטיביסטית, הם דואגים לכלל, לעומת האוריינטציה האינדיבידואליסטית של הספרדים. למה לספרדים יש אוריינטציה אינדיבידואליסטית? קודם כל, אין להם רעיונות אידיאולוגיים משיחיים, הם לא מקדמים משהו. אבל במבנה החברתי שלהם, ה-DNA של הספרדים זה DNA של אנשים אינדיבידואליסטים. מה קורה אצל הקהילה הספרדית? הקהילה הספרדית בנויה ממשפחות. יש להם משפחות. זה דבר חשוב, וגנאולוגיה זה דבר חשוב. כשיש משפחה, אתה יודע איך להתחיל לקשור, יש בנים, יש בנות. כשהאשכנזי בא איזה יהודי, מגיע לכאן מאודסה, לבד, מי יודע מי הוא בכלל וכו' וכו'. אצל הספרדים יותר קל למצוא את הגנאולוגיה, אבל מצד שני,
הם לא מעורבים בענייני היישוב. הם שומרים על קשרים פרטיים, על המשפחה. המשפחה זו המסגרת שלהם. כן? המשפחה והפרט. ועל כן, אין להם את הכוחות האלה להתעסק בעניינים שנקראים לאומיים. תדעו לכם שעניין הספרדים והמשפחה והיחס אל היחיד משפיע עד, אם תרצו, עד היום אני אומר. אבל אם תיקחו למשל את התקופה של הקיבוצים, העלייה השלישית, העלייה הרביעית היה לה אופי אחר, אבל העלייה השלישית, חבר'ה צעירים באים רווקים, אין להם משפחות, הם קושרים, מקימים את הקיבוץ, יש להם אידיאל לבנות את ארץ ישראל העובדת, כן? ואיפה הספרדים? איפה הספרדים בתנועה הקיבוצית? איפה הספרדים בפלמ"ח? איפה הספרדים בעוד מיני מוסדות יישוביים? הם לא נמצאים שם, כי המסגרת החברתית של הספרדים, המשפחה, והדאגה למשפחה והדאגה לפרט, היא מכתיבה בעצם את ההתנהגות שלהם הלאומית. ואז הם לא נמצאים בזרם העיקרי שזוכה להנהגה. עכשיו נראה מבחינה כלכלית. מה קורה מבחינה כלכלית? אתם יודעים שהיישוב הישן זה היה יישוב שהתפרנס מחלוקה. חלוקה, פירושו של דבר, אין פרנסות בארץ ישראל, אז יש תמיכה בחוץ לארץ. עכשיו, אצל הספרדים הייתה תופעה מעניינת. חלק גדול מהם עבדו. היו בעלי מלאכה, היו סוחרים, היו עניים, אבל הם עבדו. בניגוד לאשכנזים. היו תלמידי חכמים ספרדים שקיבלו חלוקה של תלמידי החכמים קראו לה. לשם זה גייסו כספים באימפריה האוסמנית, היו פקידי קושטה, מוסד כזה שניהל את הדבר, הם היו שולחים שדרים לעולם היהודי, שליחים, שהם מביאים כסף, ודאגו רק לתלמידי החכמים. אתם יודעים שאצל הספרדים לא הייתה חלוקה שוויונית. לאחרונה מישהי כתבה מאמרים בהארץ על היחס של הספרדים לעניים שלהם. איזה מין כאילו כוכב חדש שגילה את אמריקה, נדמה לי זו אישה, אני לא ירדתי, יש לה שם כזה מוזר, היום אתה לא יכול להבחין בשם אם זה אישה או גבר, אבל נדמה לי שזו אישה סוציולוגית, פמיניסטית, שבאה בטענה, טענה שהיא נכונה, שהספרדים לא דאגו, ספרדים דאגו לשכבה מסוימת. אתם יודעים מה קורה ביחס לעלייה? הרי הארץ היא ארץ שקולטת עלייה. הספרדים, עכשיו אל תיפלו מהכיסאות, תשמעו טוב, מתנגדים לעלייה לארץ ישראל. הם מתנגדים לעולים. הם מתנכלים לעולים. מדוע? משום שהם רוצים לשמור את ההישגים הכלכליים לעצמם, לאותה שכבה של האליטה הספרדית ששולטת בקהילה בירושלים, בחברון, בצפת, בכל מקום כזה. כשמגיעים לכאן עולים מצפון אפריקה, הספרדים לא מקבלים אותם. למרות שגובים כספים בצפון אפריקה לטובת יהודי ארץ ישראל, הספרדים לא מקבלים אותם. הם יורדים לחייהם, לא נותנים להם חלוקה של תלמידי חכמים, לא מקבלים אותם לישיבות שלהם, בקושי נותנים לעניים שלהם, עד שהספרדים מורדים בהם בשנות ה-60, זה מה שנקרא צוף דבש, שהם מקימים את מחנה ישראל בירושלים, את השכונה הזאת, כשהם נפרדים מהספרדים, הם מקימים כולל של מוגרבים, כולל של מערבים, אלו שבאים מצפון אפריקה. הספרדים האליטיסטים, האוסמנים, סלוניקי, איזמיר, קושטה, האליטה הזאת שנמצאת בארץ ישראל, הסמכתתים, יופי, לא מוכנים לקבל את העולים האלה. מי שלא חוזר, חוזרים מהם חלק לחוץ לארץ, מתיישב בצפת ובטבריה. זו הסיבה שיש כל כך הרבה מוגרבים בצפת ובטבריה, ביישוב הספרדים, ולא ספרדים סמכתתים. כי גירשו אותם מירושלים. עכשיו תראו, האשכנזים הם בעד עלייה, כי זה מגביר את כוחם, כי זה מקדם את הרעיון של גאולה, של בניין ירושלים. לכן, כשיש באמסטרדם ארגון שנקרא פקידים המרכלים,
שהוא מממן את ארץ ישראל, והוא אומר, אל תיתנו לעולים החדשים כסף, כי זה על חשבון אלה שנמצאים כאן. הם אומרים לו, לא, אל תדאג, אנחנו בעד עליית יהודים מה שיותר, ואנחנו בטוחים שגם להם תהיה פרנסה, אין חשש שלא תהיה פרנסה לעולים החדשים, ואם לא יתפרנסו דרך נס, ככה כותבים להם, לאנשי אמסטרדם. כשאנשי אמסטרדם מקבלים את התפיסה של הספרדים, שכל עולה בעצם גורע את החלוקה מתושב ותיק. יש איזה מצב שלא רוצים לקדם את העניין הלאומי לכאורה. איך זה הם מתנגדים לעלייה? כי אין להם בראש עניין של עלייה. עלייה לא עוזרת, עלייה רק מפריעה. מה שהם רוצים זה לשמור תורה ומצוות עד שיבוא המשיח. כשיבוא המשיח כבר הוא ידאג לכל הבעיות האלה. האשכנזים אומרים לא, אנחנו צריכים להביא את המשיח. השיטה של הגר"א הייתה להביא את המשיח. אנחנו לא מחכים לו. אנחנו עושים גאולה בדרך הטבע. אנחנו בונים את ירושלים, אנחנו מפריחים את השממות, אנחנו עושים כל מיני דברים, מנסים לעשות, לא עשו הרבה, אבל בניין ירושלים כן עשו. כלומר, באוריינטציה של הספרדים, שוב אתם רואים, העניין של האוריינטציה האינדיבידואליסטית משפיעה על התפיסה שלהם ביחד לחשיבות של העלייה. עכשיו תראו, הלאה את האשכנזים. אנחנו עוברים ממשיכיים. יש לנו עלייה אחר כך של אנשים שלא חושבים על גאולה, אלא הם בורחים מחוץ לארץ מפחד המודרניזציה ומפחד ההשכלה ומפחד ההתבוללות. זה המהלך של ההגירה של המחצית השנייה של המאה ה-19. המחצית הראשונה זה משיחיסטים, תלמידי הגר"א שהם הבולטים ביותר. אחר כך, כשהמשיח לא בא, הם האמינו באיזה תאריך 1840, הוא לא בא, יש עלייה של אורתודוקסיה, מה שנקרא, אנשים שעולים, שוב אולי לא כדי לקרב את הגאולה, אלא כדי להציל את האנשים שלנו, מהשכלה, ממודרנה, מכל הצרות של העולם המערבי. אבל גם לאלה יש אוריינטציה קולקטיביסטית. הם רוצים שיבואו עוד עולים. הם רוצים כי בכך הם מקבלים גם תמיכה גדולה של יהדות העולם. אם כן, זה לא קורה אצל הספרדים. ושוב, זה גורם לכך שהספרדים מתחילים לאבד לאט לאט, הם לא מתחילים, כבר מאבדים בצורה רצינית ביותר, כבר במחצית השנייה של המאה ה-19, את ההנהגה למעשה, כי היהדות האשכנזית היא הבולטת, היא המרכזית, היא עומדת בקשר עם המעצמות, דרך הקונסולים, היא אשר עומדת בקשר עם יהדות אירופה המערבית, שנותנת את הכסף, היא עומדת בקשר עם הפילנתרופיה, מונטיפיורי, רוטשילד, למרות שמונטיפיורי ניסה לשחק כלל ישראל, הוא נתן נדבות לכולם, אבל הוא הבין שבעצם הגורם האשכנזי הוא הגורם שעליו אפשר לבנות, ולכן הוא גם מקדם בכך, למרות שהספרדים הולכים איתו יותר מאשר עם האחרים, בגלל העובדה שהוא אולי היה גם ספרדי מונטיפיורי וכו' וכו'. כלומר, יש פה מצב שכל גלי ההגירה שבאים מאירופה המזרחית והמרכזית, הם בעלי אוריינטציה, שוב, קולקטיביסטית. זה ימשיך בחובבי ציון, זה ימשיך במושבות הראשונות, עם כל הקשיים, זה ימשיך בעלייה השנייה, זה ימשיך בעלייה השלישית. תראו, האוריינטציה הזאת של להגדיל את היישוב, היא תהיה דומיננטית, ותביא כמובן להגמוניה אשכנזית כבר במאה ה-19. לא רק כתוצאה מהעלייה השנייה, בן גוריון וכל החבורה, אלא כבר במאה ה-19 אתה מרגיש שהכיוון הולך לקראת זה.